שלום חברות, מה נשמע? אני היום באתי עם שלושה תרגילים, האמת זה 2.5 תרגילים להחזיר את הבטן אחרי הלידה, במקרים שיש היפרדות בטן, שהשרירים הלכו החוצה ולא חוזרים, או גם במקרה שהבטן מאוד חלשה ואתם מרגישים שהבטן לא מחזיקה את הגוף, שכואב הגב. בקיצור, זה מוכר לרוב הבנות אחרי הלידה, אבל מה זה אחרי הלידה? לא ממש כשעדיין יש דימום. אז נחכה אחרי דימום, אחרי שהרופא יגיד תתחילו בעדינות את ההתעמלות ולחזור לחיים רגילים, שכבר גם אין כאבים ומרגישים טוב, אז אנחנו כבר מוכנים לחזק את הבטן שלנו, שתהיה כמו שהיה לפני. עכשיו, אם זה עבר מלא זמן, אני אחרי הלידה כבר הילד שלי בת 10 והבטן לא חזר, עדיין יש זמן. עכשיו, נעשה תרגילים, לא לוותר ונחזיר את הבטן כמו שהיה. אז בואו נתחיל מההתחלה. העיקרון של התרגילים היום זה התנגדות. אז הרבה פעמים אני אומרת לבנות לשים נגיד יד נגד יד וללחוץ, ואני רואה שהם פשוט מחזיקים, לא עושים שום מאמצים. אז זה לא עובד. אז עכשיו אנחנו נשתמש בהתנגדות, וחייבים להרגיש באמת התנגדות של כוח. טוב? כי אחרת התרגיל אז לא יבוא. אז אנחנו נשכב בנוח, לשחרר כתפיים, לשחרר את הגב, ויש לנו פה עניין של התנגדות. אז אני אביא את הרגל, אני אתחיל עם רגל ימין, יד ימין. יש לי פה בצד החיצוני של הברך כיפול 90 מעלות. אני אעשה לי איזה לחיצה, איזה התנגדות מאוד מאוד ברורה לי, שאני עושה כוח נגד הברך, ואני מחזיקה את הטנשן הזה, את הכוח, את ההתנגדות. ברגע שאתם עושים את ההתנגדות, כבר תרגישו משהו קורה בבטן. אם לא מרגישות, כנראה זה לא מספיק כוח ביד, בסדר? ובברך. הברך רוצה החוצה והיד רוצה פנימה. אז תוך כדי ההתנגדות הזאת, אני שם את הגב הכי דבוק על הרצפה, הבטן הכי נכנסת, ואז אני עושה רגל ויד, הופ, למעלה, למטה. נגיד זה צ'ומאץ', זה קשה, אז אנחנו עושים פחות גדול. ואם זה עדיין מאוד מאוד קשה, אז נעשה רק הרגל, היד פה עוזרת, או אפילו רק היד והרגל נחה, אז אתם יכולים לשלב את זה. אנחנו מגיעים לפה, זה כבר המצב מעולה. ואז אנחנו עושים 20 חזרות. אני רק מספרת לכם, אני לא סופרת. אז אתם תספרו 20 חזרות עם נשיפה במפגש. זאת אומרת, נשיפה, מכניס בטן, שאיפה לגדול. נשיפה, שאיפה, נשיפה. היא ההתנגדות ממשיכה פה קבוע. שחררו, שחררו אחרי 20 חזרות, אני התעייפתי. גם היד מתעייפת. מחבק פה, לעשות פה כיף גדול לגב. לשחרר. התרגיל הזה, אנחנו נעשה אותו פעמיים 20 חזרות בשני הכיוונים, שני צדדים. אם אני התחלתי עם היד ימין, רגל ימין, אני עושה ימין, אחר כך שמאל, שוב ימין, שוב שמאל. לא פעמיים ימין, פעמיים שמאל. בסדר? ולשחרר כל פעם אחרי ש-20 חזרות, לחבק רגליים וקצת לשחרר צוואר. קצת לנוח, לא יותר מדי ארוך המנוחה, ארוכה המנוחה, אבל אז כבר חוזרים לתרגילה בצד השני. עכשיו, בין התרגילים, אחרי שסיימנו את זה, פעמיים 20, זה החצי תרגיל, אנחנו מרימים למעלה את האגן, מסדרים את הכתפיים ומרגישים, זה ממש דמיון, כי הרגליים קשורות לבטן. בפנים יש שריר שנכנס בתוך הבטן עד הצרפת. אז אנחנו נעשה פה בדמיון שלנו הכי גבוה, שאנחנו מושכים מכאן מהרגליים משהו, הרצועות האלה של השרירים, נכנסים בתוך הבטן עד הצלעות.
אפילו עם הידיים אתם יכולות, הידיים לא יעשו משהו פיזית, אבל זה בדמיון ובקיבוצים פנימיים זה עוזר לנו, שאתם מושכים את הרצועות של השרירים. או, תחזיקו כמה שאתם יכולות, ההיא למעלה וההיא פנימה בטן, ואז לשחרר. תעשו כמה הזרות, בין 5-10, אם יש יותר כוח, תגיעו ל-10 בכיף. אם זה עדיין חלש, אתם תרגישו עייפות כבר לפני. אם אתם עושות את הקיבוצים הפנימיים הכי הכי פנימה באמת. בסדר? והתרגיל השני, או השני וחצי, זה עוד פעם עם התנגדות. עכשיו, 90 מעלות. כשאנחנו עושים פה רגליים כבר 90 מעלות, לא כאן. כאן, מעל האגן, זה כבר יש פה התעוררות הבטן. למה? כי הרגליים קשורות לבטן, בגלל זה אנחנו מרגישים את הבטן. בסדר? אז 90 מעלות, ואגב, דבוק על הרצפה. דבוק, דבוק, דבוק. אם אתם עושות תרגיל ומרגישות כאב בגב התחתון, אז אתם יכולות לשים איזה מגבת או איזה קרית דקה מתחת גב התחתון, או שתכתבו לי מתחת הסרטון ונדבר על זה. בסדר? עכשיו, שתי ידיים. נגד הברכיים, אז אנחנו נעשה 5 שניות, הרגליים באות, הידיים דוחפות, הבטן נכנסת והראש לא עולה, טוב? הראש למטה. אז דוחפים, 1, להכניס בטן, 2, 3, 4, 5, לשחרר הקיבוץ, אבל לא לשחרר את הפוזיציה. הרגליים ממשיכות פה, ידיים ממשיכות פה, ואנחנו עושים נשיפה, 5 שניות. לנוח זה לא לשחרר את הפוזיציה, זה רק לא לדחוף. בסדר? עוד פעם, 3-4, נשיפה. 1, 2, 3, 4, 5. לנוח בלי לשחרר את הפוזיציה. זה לא בדיוק לנוח, כן? פעם אחרונה שאני אעשה איתכם, 3-4, לדחוף. לדחוף. לדחוף, לדחוף, ולשחרר לגמרי לנוח. עכשיו, כמה פעמים לעשות את הדחיפה? לפחות 5, והיא לפי הכוח שלכן, לפי ההתקדמות של השרירים, אפשר להגיע עד 10. אז זה דחיפות שצריך לחשוב שזה הבטן ששולחת כוח אנרגיה להתנגדות, בלי לעשות שום לחץ לצוואר ולכתפיים, ולהכניס את הבטן. תמיד ההגשה שהבטן נכנסת עוד יותר עמוק, עוד יותר עמוק, והיא תיכנס בסוף. אז עכשיו אנחנו משחררים, אחרי התרגילים שלא יהיה לכם לחץ, אפשר לנשימה עמוקה, שיהיה לכם רק בריאות. אז הבטן בסוף. בעזרת התרגילים, וצריך להתמיד ולעשות, זה לא פעם אחת, פעמיים, צריך לעשות. יש לי עוד אופציות של תרגילים פה בפלייליסט שלי, של היפרדות הבטן, של חיזוק הבטן, שעוזרות, וצריך לשמור על עצמנו ולעשות באמת, לקחת עצמך בידיים ולעשות ביומן, אני אעשה פה 3 פעמים בשבוע תרגילים לבטן. ועוד משהו שרציתי להזמין אתכן, שיש לי תוכנית להיפרדות הבטן, שבדיוק בא לתת לנו איזו שגרה, לתת לנו איזה סדר, מה לעשות לפני, איזה תרגיל אחרי, שזה מאוד חשוב, הסדר של התרגילים וההדרגה, אחד אחרי השני, מה לעשות לפני ואחרי, לפי משהו שמתקדם לכיוון הכוח, שזו תוכנית מעולה ל-12 שבועות, להיפרדות הבטן, אני אשאיר את הפרטים כאן מתחת הסרטון, תשימו לב. נשיקות, תודה.